בפרק ק"ג בתהילים, דוד אומר לדוד, ברכי נפשי את אדוני, יכול קרבה את שם קודשו. למה? כתוב שהקדוש ברוך הוא סולח לכל עוונייכי, הרופא לכל תחלואייכי, הגואל משחת חייכי, ובסוף תתחדש כנשר מאורייכי. אז הרב קוק כותב באורות התשובה, שתשובה וסליחה זה התחדשות. כי העולם, אם הוא לא מתחדש, לא יכול לזוז. אותו דבר אנחנו רואים שכתוב בספר יחזקאל, וזרקתי עליכם מים טהורים, מכל תמותיכם, מכל גלוליכם, אתאר אתכם. זה טהרה, זה סליחה, זה תשובה. להמשך, נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. זו הסיבה שבגללה כל התשובה של חודש אלול ותשרי ויום כיפור קשורה לראש השנה. אנחנו מתחדשים, אנחנו צריכים לקלף את כל הקליפות הישנות, המיותרות, מה שלא שייך, לזרוק אותו שצריך, להתחדש. התחדש כנשר נעורייכי, לב חדש, רוח חדשה, זה שנה חדשה. איפה שנה חדשה כמו שנה שעברה? צריך להתחדש, לא רק השנה מתחדשת, גם אנחנו צריכים להתחדש.